גלקסיות. גלקסיות, מקור השם הוא יווני, גלקס זה חלב ביוונית, כפי שאנחנו רואים על המסך. במקום תמונה פתחתי פה בתיאור סכמטי. ממה גלקסיה מורכבת? המרכיב העיקרי מבחינת המסה, זוהי המסה האפלה. למסה האפלה נגיע בעתיד, נדבר עליה קצת יותר. בעיה בלתי פתורה לחלוטין. אבל אנחנו יודעים שהמרכיב העיקרי שמפעיל כוח משיכה בגלקסיה, כלומר, הוא מהווה את המסה העיקרית, זאת המסה האפלה. לאחר מכן באים הכוכבים. בגלקסיה טיפוסית יש מאות מיליארדים של כוכבים, מכל הסוגים. כוכבים קלים מהשמש בעיקר, כוכבים כמו השמש, וכוכבים כבדים מהשמש עד פי 100, שהם נדירים. יש גם גז שממלא את כל החלל בין הכוכבים. לפעמים גז דליל מאוד בטמפרטורה של מיליון מעלות, לפעמים גז דחוס יותר בטמפרטורה נמוכה יותר, 10,000 מעלות, 1,000 מעלות, ואפילו מינוס 260 מעלות, שזה 10 מעלות מעל אפס המוחלט. אבק. האבק הוא מרכיב קטן מאוד מבחינת המסה, חשוב מאוד מבחינת האור, כי הוא בולע אור בקלות רבה. הוא גם מחזיר אור. במרבית הגלקסיות, ואנחנו חושבים אולי שאפילו בכולן, יש במרכז חור שחור. זהו חור שחור מסיבי. מסת החור השחור נעה בין מיליון פעמים מסות שמש עד 10 מיליארד פעמים מסות שמש. תלוי בגלקסיה. ככל שגלקסיה גדולה יותר, החור השחור כבד יותר. הגלקסיה גם מלאה בשדות מגנטיים וקרינה קוסמית. קרינה קוסמית אלו חלקיקים, פרוטונים, גרעינים של יסודות אחרים, אלקטרונים, שנעים במהירויות קרובות למהירות האור ויש להם אנרגיה עצומה. הקרינה הקוסמית והשדה המגנטי הם זניחים לחלוטין מבחינת המסה, אבל הם מכילים חלק גדול מהאנרגיה. קרינה קוסמית מגיעה לכדור הארץ והתגלתה לפני כמה עשרות שנים, למעשה בתחילת המאה הקודמת, והיא מרכיב חשוב מאוד בהבנה שלנו את הגלקסיה. הקרינה הקוסמית, כפי שאמרתי, החלקיקים רבי האנרגיה נוצרו כנראה בכוכבים מתפוצצים, סופרנובות. אז בואו נעבור ישר ונראה תמונות של גלקסיות. ובכן, המרכיבים של הגלקסיה מצטברים ביחד ומוחזקים ביחד על ידי כוח המשיכה, הכבידה, גרביטציה. כל המרכיב הזה, מסה אפלה, כוכבים, גז, אבק, החור השחור במרכז, שדות מגנטיים וקרינה קוסמית, מוחזקים יחד על ידי הכבידה. הסיבה שגלקסיה לא קורסת כולה אל עבר המרכז, היא אותה סיבה שכדור הארץ לא נופל אל השמש, כיוון שאנחנו מסתובבים סביב השמש. בדיוק באותו אופן, כוכבים בגלקסיה מסתובבים סביב מרכז הגלקסיה, לא במסלולים מעגלים, במסלולים אליפטיים ולפעמים מסלולים מסובכים יותר. כלומר, מה שאנחנו קוראים הכוח צנטריפוגלי מאזן את כוח המשיכה. יש סוגים שונים של גלקסיות, ואנחנו כאן בתמונות נזכור חלק מהסוגים, את העיקריים שבהם, ונביא דוגמאות. כמובן שאנחנו מכירים המון המון גלקסיות, ואני בסוג כזה של הרצאה יכול להציג חלק קטן מהם. פה אנחנו רואים גלקסיה שנקראת גלקסיה לוליאנית או גלקסיה ספירלית. מה אנחנו רואים בתמונה הזאת, הדוגמה הראשונה של גלקסיה לוליאנית? אנחנו רואים נקודה לבנה במרכז, זה לא כוכב, זה לא החור השחור, זה פשוט אוסף צפוף מאוד של כוכבים, שהטלסקופ לא מסוגל להפריד ביניהם, ולכן זה נראה כמו כתם לבן אחד. מיד אנחנו רואים את הזרועות הלוליאניות שנובעות מהסיבוב של הגלקסיה. הגלקסיה מסתובבת בכיוון כאילו שהזרועות נגררות מאחורה. בתמונה שאתם רואים פה, כיוון הסיבוב הוא עם השעון. הזרועות האלו, אלו פשוט גלים של צפיפות, אזורים יותר צפופים. מה קורה בהם? באזורים הצפופים יותר נדחסים ענני הגז. ענני גז שנדחסים קורסים פנימה מהכבידה ויוצרים כוכבים חדשים. הכוכבים החדשים מכינים כוכבים צעירים שחיים זמן רב, וכוכבים כבדים שחיים זמן קצר בלבד. הכוכבים הכבדים מאירים הרבה יותר חזק. מרבית האור שאתם רואים בתמונה בזרועות הלולניות זה אור מכוכבים צעירים. והכוכבים הצעירים והכבדים שבהם מאירים חזק מאוד, ולכן הזרועות הלולניות בולטות מאוד. אבל יש הרבה כוכבים וענני גז גם בין הזרועות. פה ושם, לאורך הזרועות, אתם רואים נקודות בהירות חזקות מאוד. אלו הן נקודות אור חזקות, לא של כוכב אחד, אלא של ענן גז שלם, שיוצר בדרך כלל אלפים עד מאות אלפים של כוכבים בו זמנית. בו זמנית זה אומר במשך כמה מיליוני שנים.
וכל הכוכבים האלו הם צעירים, הם עדיין שייכים לענן הזה. תוך מיליארד שנים, או 2 מיליארד שנים, כל הענן הזה והכוכבים התפזרו. אבל כרגע זה ענן צעיר שרק יצר כוכבים. אז אם נסכם, יש צפיפות גבוהה מאוד של כוכבים במרכז הגלקסיה, שנראה כמו קטן בתמונה הזאת. יש זרועות לולניות שבהם יש את הכוכבים הכבדים והצעירים שמאירים חזק מאוד, ויש כוכבים זקנים יותר שממלאים את כל החלל בין הזרועות, כולל למעלה ולמטה, כלומר בצורה כדורית. עוד דוגמה של גלקסיה, הפעם היא פונה עם הצד אלינו. מה אנחנו רואים פה? קודם כל אתם רואים את כל ההילה. מלא כוכבים שהם בדרך כלל זקנים יותר, כי כוכבים נוצרים רק בדיסקה בדוגמה הזאת. אז פה בדיסקה של הגלקסיה, זה לא דיסקת ספיחה כמו דיסקה סביב כוכב, לא להתבלבל, זה דיסקה לוליינית. פה אנחנו רואים הילה שלמה של כוכבים, שזה נראה כמו, בדיוק כמו הילה, ואנחנו רואים דיסקה מהצד. הפס השחור נוצר עקב אבק. בדיסקה יש הרבה עננים, גם עננים קרים שמכילים אבק. בענן חם האבק מתפרק, מתעדה. אבל בעננים קרים של 1,000 מעלות או פחות, יש אבק. אבק, מבחינת המסה הוא זניח, אבל הוא מסתיר את האור. הפס השחור שאתם רואים פה, זה פס שחור שנוצר מאבק שמסתיר את האור. מה שאתם רואים פה זה גלקסיה שנקראת סומבררו בגלל הצורה שלה. יפה מאוד, רואים פה את הדיסקת גז, ואנחנו רואים פה את האבק. אנחנו לא רואים את הזרועות הלוליניות בגלל המבט. פה זה גלקסיה שנקראת אנדרומדה, גם גלקסיה לולינית, שהיא לא עם הצד אלינו ולא מלמעלה, אלא בזווית מסוימת. פה אנחנו גם רואים שאכן מרבית האור בא מאזור בצורת דיסקה, וגם אנחנו רואים פה את הזרועות מהצד. עוד פעם, הזרועות פה נראים יותר כפסים שחורים בצורה לוליינית. עוד פעם, אבק שמסתיר את האור. שימו לב שיש גלקסיה קטנה מתחת לגלקסיית אנדרומדה, כי גם אנחנו וגם אנדרומדה שייכים לקבוצת גלקסיות, ועל כך בהמשך. עוד גלקסיה לוליינית ספירלית, עוד צור, פה עוד פעם אנחנו רואים את הכתם אור במרכז, עוד פעם, צפיפות אדירה של כוכבים שהטלסקופ לא מסוגל להבחין ביניהם. זה לא כוכב אחד, זה לא חור שחור, זה לא ענן אחד, פשוט אוסף של כוכבים צפופים. אנחנו רואים פה יפה מאוד את הזרועות הלולניות, גם כאן כיוון הסיבוב של כל הכוכבים הוא עם כיוון השעון. אנחנו רואים שהאזורים בין הזרועות מהירים חלש יותר, יש שם כוכבים, אבל הם זקנים, קלים ולכן לא פולטים הרבה אור. מרבית האור בא מהזרועות הלולניות, בהם יש ענני גב שיוצרים כוכבים חדשים, כבדים. הכוכב הכבד לא מספיק לצאת מהזרוע הלוליינית, כי הוא חי כל כך מעט זמן, ואפילו שכוכבים כל הזמן זזים אחד ביחס לשני. ומסתובבים סביב הגלקסיה, גם הזרועות שהן גלי צפיפות, הן נעות סביב מרכז הגלקסיה, וגם הכוכבים. ויש ביניהם איזושהי מהירות יחסית, אבל כוכב כבד חי כל כך מעט זמן, שלפני שהוא יוצא מהזרוע הוא כבר מתפוצץ כסופרנובה. ולכן רוב האור בא מהזרועות הלולייניות. עוד פעם, הנקודות אור הקטמים בזרועות הלולייניות, אלו ענני גב שמכילים הרבה כוכבים והם נראים ככתם אחד, הטלסקופ לא יכול להפריד ביניהם. נחזור לגלקסיה שלנו. המרחקים בין הכוכבים הם מרחקים גדולים בהרבה מגודל הכוכב. המרחק טיפוסי בין כוכבים הוא בערך פי מיליארד מגודל השמש. כלומר, המרחבים הם בערך, הם חללים גדולים שמלאים בגז דליל. הכוכב הקרוב ביותר לשמש נמצא במרחק של 12.5 שנות אור. כלומר, לאור ייקח 12.5 שנים להגיע מהשמש לכוכב הקרוב ביותר לשמש. כוכב אמיתי שמאיר בעצמו, הופך מימן להליום. לשם השוואה, מהשמש לכדור הארץ לאור לוקח 8 דקות ושליש, ועד לפלוטו לוקח לו 5.5 שעות. תלוי בדיוק איפה פלוטו, כי לפלוטו יש מסלול אליפטי. לכן המרחבים הם באופן כללי ריקים מכוכבים ומלאים בגז. הזרועות, אמרתי לכם, זה אזור צפוף של כוכבים כבדים וצעירים. ויש לנו עוד מרכיבים נוספים שאולי נזכיר בהמשך. גלקסיית שביל החלב. המילה הכללית גלקסיה, בה אמרתי לכם, היא המילה חלב. גלקסיית שביל החלב מתואר פה בציור. אף אחד מאיתנו לא יצא מחוץ לגלקסיה לצלם אותה. גם אילו היינו נעים במהירות האור, זה היה לוקח תקופה ארוכה מאוד. קוטר הגלקסיה, מקצה לקצה, זה 100,000 שנות אור. כלומר, אם מישהו ינע במהירות האור מקצה לקצה, היה לוקח לו 1,000 שנים. אולי ציוויליזציות אחרות בגלקסיות אחרות צילמו את גלקסיית שביל החלב.
אנחנו לא. לכן יש פה ציור סכמטי, ציור. מתוך תצפיות על כוכבים וענני גז בגלקסיה שלנו, אנחנו יודעים את המבנה שלה, ופה הציור מבטא את המבנה הכללי של הגלקסיה. מסומן פה גם ב-X אדום מיקום השמש בגלקסיה. השמש היא מרחק שני שליש ממרכז הגלקסיה. אילו היינו נעים למרכז הגלקסיה, זה היה מסע של 30,000 שנות אור, אילו היינו נעים במהירות האור. אנחנו רואים את המרכז הצפוף של הגלקסיה, שזה אוסף גדול של כוכבים. אנחנו רואים שהחלק המרכזי יש בו מעין מוט. ככה זה נקרא מוט, ובשני קצות המוט מתחילות הזרועות הלוליניות של הגלקסיה. אז זה תיאור סכמטי של הגלקסיה שלנו. עכשיו, את הגלקסיה שלנו לא צילמנו, אבל צילמנו הרבה מאוד גלקסיות דומות לגלקסיה שלנו. נגיע אליהם עוד מעט אולי. גלקסיה אליפטית, יש גלקסיות שאין להן זרועות לולניות. הן פשוט אוסף של כוכבים בצורה אליפטית, לפעמים צורה כדורית. פה אנחנו רואים גלקסיה אליפטית, לא לולנית, אין לה זרועות לולניות, והיא גם לא מייצרת כוכבים חדשים. כל הכוכבים שם הם זקנים. הכוכבים לא נופלים למרכז, כי כל כוכב נע במסלול אליפטי סביב מרכז הגלקסיה, בגלקסיה הזאת ובגלקסיות אחרות. גלקסיות מתנגשות לפעמים. גם אנחנו. גלקסיית שביל החלב מתנגש עם ענני מגלן בעוד 2 מיליארד שנים, פחות או יותר. בהתנגשות לא קורה הרבה לכוכבים. תזכרו, המרחק בין הכוכבים הוא בממוצע פי מיליארד מגודל השמש. ולכן, כששתי גלקסיות מתנגשות, ענני הגז מתנגשים, אבל הכוכבים, הסיכוי שכוכב יתנגש בכוכב אחר הוא קטן מאוד. מה שכן, שתי הגלקסיות שמתנגשות מתלכדות יחד, ובמשך מיליארד שנים הם יוצרים גלקסיה חדשה גדולה יותר. הדוגמה הזאת, שנקראת גלקסיות האנטנה, בגלל הצורה שאנחנו רואים בצד שמאל, הן גלקסיות מתנגשות. בצד שמאל, בתמונה שחור לבן, אנחנו רואים שתי הגלקסיות שהתנגשו, ובמשך ההתנגשות, כל גלקסיה השאירה מאחרי הזנב. שובל של כוכבים וגז, עקב ההשפעה הכבידתית של הגלקסיה האחרת. בצד ימין אנחנו רואים תמונה של טלסקופ החלל, שמראה לנו את החלק הפנימי שמראה את שתי הגלקסיות. בזמן ההתנגשות, ענני גז מגלקסיה אחת מתנגשים בענני גז בגלקסיה אחרת ונדחסים. תזכרו, כשענן גז נדחס, כוח המשיכה נהיה חשוב יותר, הענן מתחיל לקרוס פנימה. כשהוא קורס פנימה, חלקים שונים מהענן נקראים ממנו וקורסים מהר יותר פנימה ויוצרים כוכבים, לפעמים זוגות כוכבים, לפעמים שלישיות של כוכבים ורביעיות, ולפעמים כוכב עם כוכבי לכת. ככה שכל ענן יוצר אלפים עד מאות של אלפים של כוכבים חדשים. לכן באזור הזה של התנגשות הגלקסיות, כפי שנראה כאן בתמונה הצבעונית בצד ימין של גלקסיות האנטנה, אנחנו רואים המון המון ענני גז עם כוכבים חדשים. כל הנקודות הבהירות בלבן, אלו ענני גז שיוצרים כוכבים חדשים, ולכן העננים האלו מאירים בעוצמה רבה, כיוון שהם מכילים הרבה כוכבים שמאירים אותם, את הגז. פה יש אוסף יפה של גלקסיות, בצד ימין למטה יש גלקסיה לולנית, דומה במשהו לגלקסיית שביל החלב שלנו. אנחנו רואים בקצה שלה, בקצה הימיני אנחנו רואים עוד גלקסיה, סמוכה אליה. בצד ימין למעלה אנחנו רואים גלקסיה לולנית עם הצד אלינו. הפס השחור זה אבק שמסתיר את האור. במרכז למעלה, עוד פעם, רואים פה גלקסיה לוליינית עם הצד אלינו. בצד שמאל, עוד דוגמה של גלקסיה לוליינית. ולמטה בצד שמאל, אנחנו רואים גלקסיה לוליינית, אבל אתם רואים פה שהצורה של הזרועות הלוליינות היא שונה במקצת מהדוגמאות האחרות. יש הרבה סוגים של גלקסיות, ולא לכולן יש את אותה צורה בדיוק של הזרועות הלוליניות, ויש איזשהו סיווג של הגלקסיות הלוליניות שלא כל כך מעניין אותנו פה. יש אנשים שעוסקים בזה. הגלקסיות. הגלקסיות מסודרות בקבוצות. למעשה, אפשר לומר שהגלקסיות אלו הבלוקים של היקום. היקום עשוי מגלקסיה. גלקסיה זה המבנה הבסיסי שמנו עשוי יקום. אוסף של גלקסיות, מאות מיליארדים, מהווה את היקום שאנחנו מכירים. על כך בהמשך, לא היום. היום אנחנו עוסקים בגלקסיות. ובכן, מסתבר שחלק גדול מהגלקסיות מסודרות בקבוצות, מה שאנחנו מכנים צבירי גלקסיות. בתמונה כאן אתם רואים צביר גלקסיות שנקרא בתולה, כיוון שכדי לצפות בו אני צריך להסתכל בכיוון
של קבוצת בתולה. קבוצת בתולה היא קבוצת כוכבים, שהיא אחת, הקבוצה הזאת היא אחת מהמזלות. מה אנחנו רואים פה בתמונה? אוסף של גלקסיות שהן קשורות אחת לשנייה על ידי הכבידה. הכבידה מחזיקה את כל הגלקסיות האלו כקבוצה אחת. אז פה בצביר הגלקסיות בתולה אנחנו רואים גלקסיה אליפטית גדולה במרכז, אנחנו רואים גלקסיה כדורית למטה בתחתית התמונה, ואנחנו רואים עוד כמה גלקסיות לולניות בדרך כלל עם הצד אלינו. בחלק העליון של התמונה אנחנו רואים שתי גלקסיות מתנגשות. הגדולה יותר מביניהם, שימו לב שיש לה מריחה של אור למעלה לכיוון ימין ולמטה לכיוון שמאל. המריחה הזאת נובעת מההשפעה של הגלקסיה השנייה שנמצאת מימין לה, ועקב הכבידה, הגרביטציה של הגלקסיה השנייה, חומר נמשך לשני הכיוונים. בדיוק כמו שיש גאות ושפל על פני כדור הארץ, ולא ניגע בזה כאן. עוד דוגמה לצביר גלקסיות שנקרא קומה, פה אנחנו רואים גם כן אוסף גלקסיות. מה שאתם רואים בתמונה, נקודות קטנות, זה כוכבים בגלקסיה שלנו שנמצאים בדרך. המרחק לצבירי גלקסיות הוא גדול מאוד, הרבה יותר מגודל הגלקסיה שלנו. מדברים על מרחקים עצומים של עשרות עד מאות מיליוני שנות אור ויותר מזה. בעוד שגודל הגלקסיה שלנו רק 100,000 שנות אור, אבל כשמסתכלים בכיוון מסוים ומפעילים את הטלסקופ ומשאירים את העדשה פתוחה להרבה זמן ואוספים הרבה אור, רואים גם כוכבים בגלקסיה שלנו. אלו הנקודות הקטנות. אבל אתם רואים פה גם נקודות, לא נקודות קטנות, אלא כתמים גדולים יותר, אלו הגלקסיות בצביר הגלקסיות שנקרא קומה. נמשיך הלאה בסקירה שלנו של גלקסיות. אמרתי לכם שהתווך, הגז, החומר בין הכוכבים, הוא בעיקרו גז ואבק. יש כל מיני סוגי גז. קר, פושר של 10,000 מעלות, קר זה בדרך כלל 1,000 מעלות ופחות, פושר, שזה יכול להיות 10,000 מעלות בדרך כלל, וחם, שזה ממיליון מעלות עד 100 מיליון מעלות. בדוגמה הזאת אנחנו רואים את הגז החם שממלא את הגלקסיות ואת המרחב בין הגלקסיות בצביר גלקסיות. הצביר הזה נקרא פרסאוס, כיוון שכדי לצפות בו צריך לפנות את הטלסקופ לאזור של קבוצת הכוכבים פרסאוס. מה אנחנו רואים פה? בצד שמאל אנחנו רואים תמונה בתחום הנראה של הצביר. אנחנו רואים גלקסיה גדולה מאוד במרכז, ועוד גלקסיות קטנות פזורות מסביב. זה בתחום הנראה, מה שקוראים תחום האופטי. הגודל של התמונה זה ריבוע, אורך צל הריבוע, כפי שמסומן, הוא 350,000 שנות אור. קצת יותר גדול מהגלקסיה שלנו, שזה 100,000 שנות אור. בצד ימין אנחנו רואים תמונה שצולמה על ידי טלסקופ בתחום קרינת ה-X של גז. איזה גז פולט קרינת X? גז חם מאוד. בדוגמה הזאת, הטמפרטורה שלו היא 50 מיליון מעלות, והוא פולט קרינת X, שזה קרינה באנרגיה גבוהה, או תדירות גבוהה, או אורך גל קצר, אנרגיה גבוהה מאוד. אנרגיה שהיא גבוהה בערך פי אלף מהאנרגיה של האור הנראה. קרינת X, כידוע, גורמת נזק. תחום הקרינה הזה, אנחנו לא רואים את הכוכבים שפולטים את האור הנראה. הכוכבים פולטים את מרבית האור בתחום הנראה, קצת באינפרה אדום, קצת באולטרה סגול, אבל מעט מאוד בקרינת X. פולטים בקרינת X, אבל מעט מאוד. בעיקר מה שאנחנו רואים פה, זה את הגז החם שממלא את כל החלל בין הכוכבים ובין הגלקסיות. התמונות הן בדיוק באותו גודל. כלומר, כל ריבוע אורך הצלע שלו 350,000 שנות אור. ובכן, התצפית הזאת ואחרות שבאו עוד לפניה, הראו בבירור שאכן יש גז שממלא את החלל בין הגלקסיות. זה לא היה כל כך פשוט לערוך תצפיות בקרינת X. האטמוספירה בולעת קרינת X, ולכן היה צריך להרים טלסקופים לחלל. זו משימה שהתחילו בה לפני כמה עשרות שנים ושכללו אותה עד לשני הטלסקופים החדשים ששוגרו לפני 7 שנים. לפני מספר שנים, חוקר בשם ג'יאקוני זכה בפרס נובל על פיתוח כל המכשור והתצפיות בתחום קרינת ה-X, כך שהתחום הזה חשוב ביותר. בואו נראה עוד דוגמה של צביר גדול יותר. פה אתם רואים, החץ בצד שמאל מראה לכם שהסקאלה של מיליון שנות אור היא בערך מה שאנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה צביר שהגז החם בו מסתרע על פני מיליון שנות אור. בתמונה הזאת לא הראיתי לכם את הגלקסיות. מה אנחנו רואים פה? באדום אנחנו רואים קרינת X של גז ב-50 מיליון מעלות.
בחלק הפנימי, בצבע כחול פחות או יותר, אנחנו רואים קרינת רדיו. הקרינת הרדיו הזאת נובעת מאלקטרונים מהירים שנעים בהשפעת שדה מגנטי והם פולטים קרינת רדיו. אנחנו רואים שקרינת הרדיו ממלאת את החלל בתוך קרינת ה-X. איך זה נוצר הדבר הזה? מה שקורה, אמרתי לכם שיש חור שחור כבד מאוד במרכז כל גלקסיה. בדוגמה הספציפית הזאת יש חור שחור שהוא כבד בערך פי מיליארד מהשמש. החור השחור הזה אוסף גז מהסביבה, יוצר דיסקת ספיחה סביבו, והדיסקת ספיחה פולטת שני סילוני גז במהירות קרובה למהירות האור, קרובה מאוד למהירות האור. סילוני הגז האלו מתפשטים למרחק של עד כמעט מיליון שנות אור, בדוגמה הספציפית הזאת, עד למרחק של חצי מיליון שנות אור מהמרכז בכל כיוון, ככה שהמרחק מקצה לקצה הוא מיליון שנות אור. הסילון גז הזה מנפח בועה, הוא יוצר גז דליל בפנים, שדוחף את הגז שפולט את קרינת ה-X לצדדים. לכן יש פה מעין שתי בועות שנוצרו באופן הזה. אם נשיך בסיבוב שלנו, נוכל להביא דוגמאות נוספות. פה אני רוצה להתעכב רגע על טלסקופים. התצפיות שלנו כולם נערכים על ידי טלסקופים. יש סוגים שונים של טלסקופים, וכל תחום קרינה דורש את הטלסקופ שלו. אם נתחיל מהתחום של הקרינה האנרגטית, תדירות גבוהה ואורך גל קצר, אנחנו בתחום של קרינת גמא, מה שנקרא. קרינת גמא, לא הראיתי לכם פה טלסקופ. יש טלסקופ בחלל שהוא תפקידו לגלות קרינה בתחום קרינת הגמא. קרינת גמא נפלטת על ידי כל מיני עצמים. הסוג הכי חשוב של עצמים שפולטים קרינת גמא, אלו מתפרצי קרינת גמא. אלו כוכבים כבדים. שמתפוצצים כסופרנובה, ובחלק מהמקרים יש להם סילוני גז שנעים במהירות ממש קרובה למהירות האור, שפולטים בעוצמה אדירה קרינה אנרגטית מאוד, קרינה גמא, שבכדור הארץ אנחנו מכירים אותה כסוג של קרינה רדיואקטיבית, שנפלטת מגרעינים של אטומים. אבל באסטרופיזיקה המקור החזק ביותר והחשוב ביותר הוא של סילוני גז מכוכבים מתפוצצים. אחרי זה, אם נרד באנרגיה, אנחנו מגיעים לתחום קרינת ה-X, שהראיתי לכם כמה דוגמאות. אנחנו רואים פה את שני הטלסקופים המוצלחים מאוד, אחד אמריקאי, אחד אירופי-אמריקאי. אנחנו רואים פה את התמונות שלהם. אנחנו חייבים להציב טלסקופים של קרינת גמא וקרינת X בחלל, כי האטמוספירה בולעת את הקרינה הזאת. התחום הבא זה קרינה אולטרסגולית, UV. קרינה אולטרסגולית גם נבלעת על ידי האטמוספירה, ואנחנו צריכים לשים טלסקופ בחלל כדי לצפות בה. במקרה של קרינה אולטרסגולית, מספיק טלסקופ שהוא בנוי כמו הטלסקופים הרגילים, כמו משקפת. לכן טלסקופ החלל על שם האבל עושה תצפיות גם באולטרה סגול. אם נמשיך הלאה, אחרי התחום הזה יש לנו אינפרה אדום, שזה אותו תחום שמשמש לראיית לילה. אינפרה אדום נפלט, קרינה שנפלטת על ידי גופים שונים, כמו אבק למשל, גופים באלף מעלות. ככל שאני יורד בקרינה, הגוף קר יותר. קרינת X זה גז שנמצא במיליוני מעלות. קרינה אולטרה סגולית זה גז וכוכבים ב-100,000 מעלות. האור הנראה, שלא הזכרתי אותו פה כי זה ברור ומוכר, זה גופים שנמצאים בטמפרטורה של 10,000 מעלות. משהו בין 3,000 ל-30,000 מעלות. האינפרה אדום על ידי ענני גז שנמצאים בטמפרטורה של מאות מעלות. לאינפרה אדום אנחנו גם צריכים לשים טלסקופ בחלל לחלק מהתחום, כי העדי מים בולעים אינפרה אדום. ואחרי זה התחום האחרון, האורכי גל ארוכים ביותר ואנרגיה נמוכה ביותר לחלקיקי האור, זה תחום קרינת הרדיו. קרינת רדיו זה כמו הקרינת רדיו שאנחנו מכירים, ואנחנו יודעים שכדי לקלוט שידורים מהחלל, אנחנו צריכים אנטנות שבנויות כמו צלחת. פה יש לכם שלוש דוגמאות בצד שמאל. למעלה אתם רואים את הטלסקופ הגדול ביותר על פני כדור הארץ. זה פשוט רשת מתכת, בדיוק כמו אנטנות שמוצבות על גגות לקליטת שידורים. אתם רואים פה אנטנה בקוטר של 300 מטר. זה נמצא באי ליד חופי ארצות הברית, ופה אתם רואים את המבנה הבסיסי. יש צלחת גדולה שבנויה למטה שהיא אוספת את קרינת הרדיו, והיא מחזירה את זה לצלחת קטנה יותר שתלויה מלמעלה. ומשם זה הולך למחשבים שמאבדים את האותות. אגב, הטלסקופ העליון שבנוי בתוך עמק טבעי לא ניתן להזזה כמעט. הטלסקופ הגדול ביותר שניתן להזזה נראה בתמונה אמצעית, הקוטר שלו 100 מטר,
והוא נמצא בארצות הברית, גם הוא בנוי כצלחת גדולה שאוספת קרינת רדיו, שמוחזרת לתוך צלחת קטנה יותר, שיש איזה זרוע שמחזיקה אותה למעלה. לפעמים אנחנו לוקחים כמה אנטנות רדיו ביחד ומכוונים אותם אל אותה מטרה, אותו ענן או אותו כוכב. זה נראה בתמונה למטה. אתם רואים פה אוסף של טלסקופים שכולם מכוונים לאותה מטרה, וזה משפר מאוד את הדיוק של המדידה. נסכם את הנושא הזה של גלקסיות בשאלה פתוחה חשובה. יש פה כמה שאלות פתוחות, אבל השאלות הפתוחות, וחלק מהן יחזרו וחוזרות על עצמם בסדרת ההרצאה הזאת, שאלה ראשונה שקשורה להמון עצמים באסטרופיזיקה, איך נוצרים סילוני גז? שאלה שנייה חשובה שעוד אגע בה בהמשך, אבל לא היום, מהי המסה האפלה? מה אנחנו יודעים עליה? ושאלה פתוחה אחרונה, שאין עליה עדיין תשובה לגמרי מוחלטת, היא כשנוצרו הגלקסיות, הגלקסיות התחילו ליצור כוכבים בהתחלה. מסתבר מענני גז, מסתבר לפי ספירת כוכבים, שבאיזשהו שלב יצירת הכוכבים המהירה נעצרה ונעשתה איטית יותר. כלומר, הגלקסיה פיזרה את ענני הגז. איך זה בוצע בדיוק לא יודעים. הערכה היא שסילוני גז עם אנרגיה עצומה מהחור השחור במרכז, פשוט דחפו את הענני גז מחוץ לגלקסיה ועצרו את יצירת הכוכבים. אבל זו עדיין שאלה פתוחה. ובזאת אסיים.